ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לקתדרה מקוונת של בית לוחמי הגטאות, כי מדי יום רביעי אנחנו נפגשים, לומדים משהו חדש. הערב אנחנו שמחים לארח את הדיה קלין. הדיה אשת חינוך ותיקה, לימדה, חינכה ושנים רבות עובדת כמדריכה ובעוד תפקידים בבית לוחמי הגטאות. בשנים האחרונות הייתה הדיה עוזרת מחקר לפרופסור חווי דרייפוס, ועסקה בדיוק בנושא בו התארצה לנו החברה החרדית בשואה במחתרת החסידית המצ'יבושי. אז קודם כל, איך הגעתי לעסוק בסיפור הזה? אני ילידת קיבוץ עין המפרץ, שומר הצעיר, פתח מרכאות, אני לויץ' וטושה אלטמן. עבדתי הרבה מאוד שנים במוזיאון בית לוחמי הגטאות, פתח סוגריים צוקרמן ובטקין. מה לי ולחברה החרדית? אז זה בדיוק הסיפור. כשפרשתי לפנסיה מוקדמת, הלכתי לאוניברסיטת תל אביב, למסגרת שנקראת הגילמנים, ושם הלכתי לקורס של פרופסור חווי דרייפוס. כשנגמר הסמסטר, אמרתי לה, טוב, אני לא יכולה לעזוב את כל הטוב הזה, את כל שפע הידע הזה, ודי נדבקתי לה לעקבים. חווי לא כך ידע, פרופסור חווי לא כך ידע מה לעשות איתי בהתחלה, אבל לאט לאט, התחילה לשלוח אותי למשימות שקשורות לחברה החרדית. ואז לאט לאט גדל המנעד של הידע, התרחבה ההבנה שלי בכלל, הסיפור השואה, זה כבר 7 שנים, ואני בהזדמנות זאת רוצה להודות לה מאוד, לפרופסור חווי דרייפוס, על כל שפע הידע והמשימות והמטלות שהיא שלחה אותי, ואני רוצה מאוד גם להודות לדפנה, ספרנית של בית לוחמי הגטאות, שממשיכה לסייע לי בכל עת. טרם השואה, בין שתי מלחמות העולם, מנתה החברה האורתודוקסית את פולין כמיליון נפש, ואף יותר. הייתה זו חברה תוססת מאוד, רשת של בתי ספר, בתי כנסת, מפלגות ומפלגות שכנגד. בלודג' למשל, כותבת מיכל אונגר בספרה, לודג' אחרון הגטאות בפולין עמוד 12, רוב היהודים היו חסידים, בעיקר חסידי גור ואלכסנדר. חיי הקהילה התנהלו סביב בתי הכנסת והשטיבל החרבים. בעקבות השיפור הכלכלי בשליש האחרון של המאה ה-19, נבנו 4 בתי כנסת מפוארים, כולל בית כנסת קונסרבטיבי בשדרות קושצ'צ'קו, שיהודי העיר כינו דיטאי צ'שול, בית הכנסת התעלה. תלמודי תורה, חדרים, ישיבות, עיתונים רבים ומגוונים. קטע מתוך העיתון המזרחי, דצמבר 23-1926. בערים רבות נפתחו מחדש החדרים, לאחר מלחמת העולם הראשונה, שנסגרו בעיתות המהומה והמבוכה. נערכו שוב שיעורי הערב לגדולים ולקטנים, והדרך היחידה שיש לחנותה באמת כדרך החיים, ייסוד התחכמוני, בית מדרש לרבנים של תנועת המזרחי ורשת בתי ספר בוורשה. זהו מפעל אדיר, שיביא תקופה חדשה ביהדות הפולנית, כמו כן נוסדו מכינות וחדר מזרחי. רבני קהילות שנבחרו והוזזו, קטע מתוך העיתון דואר היום, אוגוסט 1922, העיר לודג' ממנה לרב חדש, אף כי בצוק העיתים, מטילים ספק אם יש צורך חיוני ברב שמזכורתו אלפי זהובים, זלוטיס, אך אגודת ישראל שהיא הקובעת החליטה כי יש צורך ברב חדש, ולבסוף נבחר הרב שפירא מלובלין. החברה האורתודוקסית סיפקה מעטפת לפרט ולמשפחה, רבנים, ועדי קהילות, גמחים, בתי חולים, בתי אוכל, כל מה שאדם זקוק לו מיוולדו ועד יום מותו. אבל או אז פלשו הגרמנים לפולין. האתגרים שהציבו הגרמנים בפני הציבור החרדי היו עצומים. ראשית, בעיית הנראות. אדם חבוש כובע, זקן, פאות, ציציות וטלית בולט מאוד לעין. החייל הגרמני הצעיר לא פגש בארצו מעולם אדם במראה שכזה. המפגש הראשון בין היהודי החרדי לחייל הגרמני הצעיר, שלא פגש בארצו מעולם אדם במראה כזה, היה משפיל, בוטה, גזיזת זקנים, קיצוץ פאות, הקאה באמצע רחוב ואף רצח. קיום התפילה, רחצה במקוואות, הכשרות, החגים, הקהילה התומכת, הרב שמעורב בכל פרט ופרט מחיי האדם והמשפחה, החינוך, חיי האישות, הכל התפורר והתפרק לגורמים. בנוסף, מנוסתם של הרבנים החשובים, מזרחה ואף לארץ ישראל וארצות הברית,
הותיר את הקהילה החרדית מרוסקת ונבוכה. גם אפשרויות הבריחה והמסתור כמעט ואינן קיימות עבור אדם החרדי. שעות רבות ישבתי בגנזך קידוש השם, הארכיון של חסידות גור שהקים פראגר, שאני אדבר עליו בהמשך, ונמצא בליבה של בני ברק. קראתי עדויות רבות שמתויקות בארכיון, עם עדויות שגבה פראגר, ועם עדויות שנגבו מאוחר יותר. זה עולם מעניין, מרתק, שמעיד יותר מכל על ההתמודדות. איך מתמודד הגבר החרדי? איך מתמודדת האישה? מה הם מעבירים לדורות הבאים, וזה מאוד מאוד חשוב. מה חשוב להם להעביר הלאה? אני רוצה לקרוא כמה עדויות מתוך הגנזך, גנזך קידוש השם, הארכיון של חסידות גור בבני ברק. עדותו של הרב יצחק פרייליך מן העיר קוזניץ. חסידות קוזניץ, חצר חסידית שהוקמה בעיירה בראשית המאה ה-19 על ידי המגיד מקוזניץ, רבי ישראל הופשטיין, תלמידם של המגיד ממזריץ' ורבי אלימלך מליז'נסק. ערב פרוץ המלחמה חיו בעיר כ-2,000 משפחות של יהודים. יום כיבוש העיר, שבת, ח' בספטמבר 1939. בראשית כותב הרב על ההפצצות. האויב האכזרי לא החמיץ את השעה. בדייקנות גרמנית טיפוסית התחילו בו ביום את המבצע של השמדת היהודים שהלך וגבר מיום ליום ומחודש לחודש. ההיכרות בין הרוצחים ובין יהודי המקום לא איחר לבוא. ראשית עבודתם הייתה לחטוף את הגברים לעבודת כפייה, פרח, ובין גברה לגברה פשטו את ידיהם הטמאות בשוד וגזל. כעבור כמה ימים שלחו אש במקדשי מעט ושרפו את בית המדרש ובית הכנסת, כשקופים על ידי עינויים בלתי סבול את הדיין הישיש, הרב רבי יוסף שפירא זצ"ל, וכמה משכניו להפיל בידיהם את ספרי התורה לאש. מכתבו של הרב חיים פנחס לובינסקי לפראגר מברוקלין שבניו יורק, הרב מגיב על עדויות אחרות. ברחוב ריבנה 9 בגטו לודג' אברכי גור הרביצו תורה. אברכי גור עם פרחי גור ושאר שעבדו חצי היום בבתי החרושת של הרשעים, וחצי יום למדו ביותם רעבים ונפוחים. פרטים אצל רבי חיים אלטרברגר שיחיה, ואצל רבי אשר ארדוס שיחיה. לרבי אלטר היו 7 ילדים. הבכור היה מור חריף. יש לי טעם כמוס שאיני יכול להרחיב דברים אודות זה. וכך חוזר ומונה ומונה רב כזה ורב אחר, שישבו ולמדו ולימדו ולא ויתרו. על אף עבודת הפרח והרעב הנורא, עוד עדות שגבה פראגר. אוסר העדות מרדכי מחניץ, חסיד גור. וכי מה אינכם חפצים ממני? תעגלי קלוני ברבים, שאתרברב במעשה הגבורה שלי, ובנכונותי להתמסר עבור קידוש השם? מה החידוש שבדבר? כל אחד ממקומי היה עושה זאת יותר טוב. וכי מה בכך שהתהלכתי כשנתיים וחצי כיהודי אנוס? הם משתמשים בביטוי הזה המון, אנוס. וכי מה בכך שהתהלכתי כשנתיים וחצי כיהודי אנוס, החי על ניירות אריים וחייו תלויים לו מנגד? אם אמנם לא כחשתי ולא התכחשתי ליהדותי, אף על פי שאז מה? הלא היו בחורים צעירים כדוגמת חברי וידידי וידיד נפשי מנדל הורוביץ, בנו של הרב הקדוש מסנוק, שסרבו להסתתר ויצאו לחוצות בראש מורם, וקראו בפרצופו של השטן בכל חוצב להבות אש, אני יהודי, איך בין אין יהודה, יסטם ז'יד. בהמשך סיפור ארוך על אביו של העד החסיד רבי הירשל, ששכב שכיב מרע ערב חג השבועות, והבטיח לבני הבית שאם יקרה נס גדול, הם יטוסו לירושלים לחגוג את חג מתן תורתנו. ועוד אספר כיצד ארגנו תלמוד תורה בגטו, ממשיך ומעיד על ראש השנה של שנת תש"א. ועל החג השמח שערכו חסידי גור ביום השחרור, לגדל פאות? הכל עדויות של פראגר, שפראגר גבה. לגדל פאות? כן, ביום ששחרורנו החלטתי שאני חוזר ליהודי מלא ושלם, יהודי שבגלוי. ריבונו של עולם בוחן לבבות, יודע, ועד כי למין הרגע הראשון שחשבתי על הפאות, חשבתי על אודות האדמור מגור, הנמצא בירושלים, זה שפראגר עזר להבריח,
עיר הקודש, זו המורשת של אבי, מורי, זכרו לברכה, אשר נטעה את השתיל החסידי בליבי, מעכשיו השתיל יכול לצמוח לעיני השמש. ואני רוצה לעבור לעדות שמספרת לי ארכיונאית, אני יושבת למעלה עם ארכיוניות אנשים, ואז פונה אליי ארכיונאית ואומרת לי, את רוצה שאני אספר לך את הסיפור של אמא שלי? אני אומרת לה, בוודאי. והיא מספרת לי ככה, אמא שלה עבדה במתפרה, במחנה עבודה, והיות והייתה עובדת חרוצה, הרשה לה הנאצי השומר לשמור שבת ולא לעבוד. תופרת אחרת התלוננה, ואז אמר לה הנאצי, לו את היית עובדת חרוצה כמותה, גם לך הייתי נותן, אבל את לא, תשתקי ותעבדי. הדגשים של העדויות, ויש לו עוד המון, מרתקים. מה שלא קרה, היכן שלא ימצאו הגבר, האישה, הנער או הנערה, תמיד הדגש בעדות יהיה על שמירת המצוות, הזקן, הלימוד, שמירת האתרוג, השבת או נרות חנוכה. הציבור מעביר ערכים לדורות הבאים. האמת, פרטי האמת, מה באמת קרה, זה משני, זה פחות חשוב. השואה, סליחה, לפני זה, זו התנגדות, לפני שאני מדברת על המחתרת המציבושית. השואה היא אמצעי לומר לדורות הבאים, אנחנו כאן ונשאר לתמיד. המצוות שומרות עלינו, הן שומרות עלינו ואנחנו נשמור עליהן, בכל מצב ובכל סיטואציה. גם הקשה הבלתי אפשרית ביותר. אני רוצה להגיד כמה מילים על הנצחת השואה והמחקרים על השואה. זיכרון השואה והמחקרים עליה התחילו כבר בזמן השואה, אני לא צריכה לגלות לכם את זה. נזכיר את ארכיון רינגלבלום, הכרוניקה של גטו לודג', האנציקלופדיה על המושג גטו שנכתבה בלודג', היומנים של ויקטור קלמפרר על יהדות גרמניה, קפלן בגטו קובנה, הספר השחור של איליה ארנבורג וסילי גרוסמן שתיעדו את רצח יהודי ברית המועצות והרצח במחנות ההשמדה בפולין. יצחק כצנלסון. ב-1942, בחילופי שבויים בין הבריטים והגרמנים, בדודה של אמא שלי גם הייתה שם, דווח בזמן אמת ומראה עיניים מה קורה באירופה. לאט לאט התברר שמה שקורה באירופה הוא אירוע יוצא דופן. הרעיונות של הקמת מוסד מחקרי והיכל זיכרון התחילו להתגלגל מוקדם. לבסוף התקבל הרעיון של מרדכי שנהבי, איש השומר הצעיר, כבר ב-46. גם את השם הגה שנהבי, יד ושם לקהילה הנחרבת, ב-1953 נחקק בכנסת ישראל הצעירה חוק יד ושם. מדינת ישראל מחויבת על פי חוק זיכרון והנצחת השואה ומחויבת לחקר השואה. שואת יהודי אירופה הינו תחום נחקר מאוד, כבר עשרות בשנים, אם דרך הפריזמה היהודית, אם דרך הפריזמה הגרמנית נאצית, עם מחקרים רבים על העומדים מן הצד, על הניצולים, על דור שני, באמת אין סוף. בלטה מאוד היעדרות המחקר על החברה האורתודוקסית. לקונה מחקרית זו בלטה מאוד במיוחד בקשר לקהילות היהודיות בפולין. הקהילה שנפגעה אנושות בשואה, למעלה מ-91% מיהודי פולין נרצחו בשואה, מספרים שאינם נתפסים. מתוך 3 מיליון יהודים נותרו בחיים, כ-300,000, שוב דברים שאתם יודעים, כש-250,000 יהודים ברחו לברית המועצות, על אדמת פולין נותרו בחיים רק כ-50,000 יהודים. כמה יהודים אורתודוקסים חיו בפולין? במחקר מקובל לדבר על כמיליון, אם אלה חסידויות או ישיבות ליטאיות, מתנגדים. רוב יהודי פולין, גם אלה שראו עצמם סוציאליסטים, ציונים, בונדיסטים, קיימו ממשקים עם הדת. אני יכולה להעיד על אבא שלי, משפחה חילונית לחלוטין, תמיד הוא מספר על יום כיפור. דרך הקבורה, בר המצווה, מילת התינוק, החופה, חגי ישראל. כאמור, שוב, אני מדברת על הקהילה האורתודוקסית בין שתי מלחמות עולם, אני לא הולכת אחורה,
המחקר האקדמי דילג מכל מיני סיבות על החברה האורתודוקסית. החשובה בחוקרים בעת האחרונה הינה הרבנית אסתר פרבשטיין, היסטוריונית חרדית, העוסקת בחקר החברה החרדית בשואה ומשמשת כראש הקתדרה להוראת השואה במכללה ירושלים. הרבנית פרסמה ספרים פורצי דרך בסתר רם, בסתר המדרגה. בספריה בוחנת הרבנית סוגיות שונות של חיי הפרט והחברה החרדים. המנהיגות הרבנית בשואה, התמודדות דתית הלכתית בחיי היום-יום ושיקום עולם התורה לאחר המלחמה. היא מפרסמת בכתבי עת מדעיים ומופיעה בכנסים. היום היא החוקרת חשובה ביותר לחקר החברה החרדית בשואה. אבל אני רוצה לדבר על משה פרגר, שקדם לרבנית. מי היה משה פרגר? ומה הסיפור המדהים על המחתרת החסידית המציבוצ'ית, או המציבוצ'ים. משה פרגר נולד ב-1909, נפטר ב-1984, חסיד גור. היה מעורב מאוד בימי השואה במאמצים להוצאת הרבי מגור משטחי הכיבוש הנאצי. במאי 1940 עזב את ורשה עם שיירת הרבי, ובדרך לא דרך הגיע לארץ, כשבפולין נשארו אשתו וביתו שנרצחו בשואה. כבר בספטמבר של אותה שנה פרסם פרגר את החיבור הראשון שיצא בארץ ישראל אודות שואת יהודי פולין. ב-1964, בעקבות ביקורתו הנוקבת על אופן ניהול משפט אייכמן, ההשתקה המכוונת לשיטתו של פרשיות עקרוניות ומהותיות עבור הציבור החרדי, סוגריים, שמירת מצוות קלה כחמורה ושמירת אור חיים דתי, הקים את גנזך קידוש השם, הנצחת העולם היהודי שנחרב ומתן פרסום לגבורת הנפש היהודית, כמו שהוא קורא לה. הגנזך ממוקם בלב בני ברק. במשך השנים ראיין ותיעד ואסף כתבים וצילומים רבים, המתעדים את החיים הדתיים בשואה. הספרייה של הגנזך והארכיון, ישבתי שם הרבה שעות, זה אוסף מרשים של ספריית זיכרונות של הציבור החרדי. אחד הספרים החשובים שכתב, אלה שלא נכנעו, קורות תנועת מרי חסידית בגטאות. הספר התפרסם לראשונה ב-1963, הוא מספר את סיפורה של מחתרת חסידית. אני שמה דגש על המילה מחתרת, ואנחנו נדבר על זה קצת, מהי מחתרת. שחבריה עסקו בלימוד תורה ושמירה על אורח חיים חסידי בתקופת המלחמה. חוקרי שואה התנפלו עליו כשהספר יצא לאור, בשל השימוש שעשה במילה מחתרת. פרגר טען שזו הייתה מחתרת של ממש, ששמרה על קשר בין המרכזים השונים על ידי שליחים. בראשה עמד בחור צעיר ופלאי, ככה קורא לו פרגר, שמו היה מתי גלמן, על שמו המחתרת. מי היה מתי גלמן? מתי גלמן נולד למשפחה מתבוללת בווינה באוגוסט 1918, ובעקבות מפגש מקרי עם הרב מאיר שפירה, החליט לברוח מהבית ולהצטרף לישיבת חכמי לובלין. הודות לדבקותו ולאישיותו הכריזמטית, הפך עד מהרה לדמות מופת בקרב חסידי גור. בסוגריים, החסידות הגדולה בפולין, הגדולה ביותר בפולין, ובעלת הכוח הפוליטי הרב ביותר בין שתי מלחמות העולם. גלמן נעשה קומנדנט עוד בטרם פרצה המלחמה. מה זה קומנדנט? קומנדנט מפקד. עומד בראש קבוצת חסידים צעירים ומנחיל להם ערכים של שוויון ושיתוף. למשל, בערבי שבת הלימודים מתנהלים בצוותא, וכל אחד מביא מהבית אוכל מבית הוריו. טשטוש כל סימני העיקר, מזכיר קיבוץ, בין מי שידו משגת ומי שידו אינה משגת. כמה מילים על חבורות החסידים טרם המלחמה. רבי אברהם אלתר, שנעשה לאדמו"ר ב-1905, הבין משיחות עם ההורים ומקריאת המציאות, כי החסידים הצעירים בורחים מאורח החיים החרדי. המצב הקשה גרם לו לחשוב על פתרונות בלתי שגרתיים. אחד השינויים שהכניס היה הקמת חבורות צעירים שכונו חברס ואף קיבוצים. בראש כל חבורה כזאת התמנה בחור צעיר כמוהם וחריזמטי. תפקידו היה לגבש סביבו חבורת חסידים צעירים, להדריך אותה ולהוות עבורם אוזן קשבת.
החבורות הללו והקומנדנטים בראשם הפכו להיות מרכז החיים ואבן השואבת. בראש החבורות ומערך הקומנדנטים הוצב בנו של הרב, הרב ישראל אלתר, שנהב להתייעץ תכופות עם אביו. החבורות הללו היו מסגרת ממשית עבור צעירי חסידות ובלמו את בריחת הצעירים. כשפלשו הגרמנים בשל הנראות שציינתי קודם, שומרי מצוות רבים שינו את לבושם וגילחו את זקניהם. יותר מכך, רבנים לא מעטים הנחו אותם לעשות כן, אך לא כך החבורות של צעירי גור, כמובן שלא כולן. הם החליטו לשמור על מראם היהודי ועל אורח חייהם החסידי. ההחלטה הזאת, יוצאת הדופן, גררה בהכרח על החבורות ירידה למחתרת. הירידה למחתרת מנעה את ההתעללות, אך גם מנעה קצוות מזון, משום שלא היו רשומים. הם נמנעו מחילול שבת ושמרו במידת האפשר את דפוסי החיים טרם מלחמה. למדו תורה, אמרו דברי חסידות, ואף נהגו לשיר ולרקוד. המשיכו לשתף במזון, חלקן עסקו בחינוך ובפעולות צעד. בבסיס הפעולות עמדה תפיסה האגודית חשובה. אם בעבר עסקנו בביטול העצמי, עכשיו אנחנו עוסקים בביטול המציאות. מתעלמים מהגזרות הגרמניות ומתנגדים לשנות את אורח החיים. לדברי אחד העדים, רובם לא שרדו את המלחמה, היה זה מתי גלמן שלימד להתכחש למציאות ולא לעצמם, לשבור את המציאות ולא להישבר. החבורות התנהלו כאילו אין מלחמה, קנאים היו לכל מנהג ישראל והקפידו על כל קוצו של יוד בדין. את כל לאט הנאורים השקיעו בחסידות וביראת שמיים. גלמן קבע כי אין זו שעת שמד, והחבורות הבליטו את הציווי וחי בהם. חשוב לציין, כללו תמיכת המשפחות או אפילו היודנרט, חבורות אלה לא היו יכולות להמשיך ולהתקיים. על אף קיומן המוסתר, הן היו ידועות. כמו כן, הדעות לגביהם בקרב הציבור היהודי היו מאוד חלוקות. החל מהערצה ממש, בקלה בכעס גדול, אף מהציבור שלהם. שמעון הוברבנד, גטו ורשה, שותפו של עמנואל ריגלבלום, מבקר אותם בחריפות רבה, על כך שנטשו את בית ההורים, עסוקים באיסוף כספים לשירה וריקודים, ומזמן נטשו את הלימוד. המאפיינים המשותפים לחבורות, אני מדברת על חבורות שכנראה התקיימו בקרקוב, בלודג', בוורשה, בצ'רנסטחוב, ברדום, באופטוב, בערים הגדולות פעלו מספר חבורות, למשל בלודג' פעלו 4, סביר להניח שבערים נוספות. אז המאפיינים המשותפים לחבורות החסידיות של צעירי גור, חיים במסתור, לבוש מסורתי, שמירת הזקן והפאות, לימוד תורה וחיי שותפות, וכמובן שירה וריקוד. כמובן שהייתה שונות, וזאת הייתה תלוית מקום, היא נבעה מן ההבדלים באופן בו יושמה המדינות הנאצית ברחבי פולין, והן מאופיים השונה של הקומנדנטים שהובילו את החבורות. בכמה מקומות התקיים קשר בין החבורות. קשר זה נשמר בעזרת שליחים שנדדו בין החבורות. כמו כן, היו קומנדנטים בכירים שסייעו בהקמת חבורות במקומות שונים. הבולטים ביותר היו מתי גלמן ויעקב ינקל או ינצ'י גפן. גפן החליף את גלמן בהנהגת החבורה בקרקוב. מתי גלמן, כדובר גרמנית על בוריה, יליד וינה, נדד כבר בראשית המלחמה בין ביתו שבשיטלוביץ, זמן קצר טרם המלחמה הוא נסע לאישה את בת הרב בעיר הזו, נדד בין ביתו שבשיטלוביץ לגור הקלווריה ולוורשה, שם התרכזה משפחת הרבי. גלמן ניצל את מימונותיו הלשוניות על מנת לעבור ממקום למקום ולסייע בהקמת חבורות נוספות, בהעברת כספים, ידיעות ובהקמת מסגרות חינוכיות. עד מספר, ביקוריו התכופים של גלמן באזורים שבשליטת הגרמנים היו לחידה, כי מנהגו היה מציץ ומופיע לחזק ולעודד את בני חבורה. בהשראתו נקהלו פרחי החסידים קהילות קהילות, בהיחבה, במסירות נפש ממש, חירפו נפשם למות
ולא ויתרו על הלימוד בצוותא, על תפילות ביחד, קיום המצוות ועל המשך החיים החסידיים עד כמה שאפשר. הגו בתורה מתוך רעב, בוותרה מרצונם ותלושי המזון, בהם זכו הנרשמים לעבודה. מתוך עיון בעדויות נראה שבמהלך המלחמה ביקר מתי גלמן יותר מ-10 קהילות שונות. רוב הזמן נדד. מה שמפתיע מאוד הוא שהעדים מספרים שהיה מגיע בלבוש חסידי מלא ועם זקן, פאות וציצית. סביר להניח שנדד מחופש ובאיזשהו אופן הסתיר את הזקן והפאות ורק לקראת הכניסה למקום המסתור לבש את הלבוש החסידי. באפריל 42 נתפס במצוד מקרי של הגסטאפו ברדום, ב-30 באפריל נשלח לאושוויץ וכנראה שנרצח בסוף מאי. אישיותו המרשימה, אומץ ליבו ותושייתו האינסופית הפכה אותו לסמל בקרב הציבור החרדי. מיד לאחר המלחמה והחבורות החסידיות נקראו על שמו מצי בוצ'י. אישיות חריזמטית נוספת הינה ינקל ינקי או ינצ'י גפן, שכאמור החליף את גלמן בהובלת החבורה הגוראית בקרקוב. ידועים עליו מעט פרטים ביוגרפיים, אך אף הוא התבלט טרם המלחמה. גפן היה יהודי כפרי, ובעת המלחמה נדד בעיקר באזורים הכפריים שבאזור קרקוב. הוא לא דיבר גרמנית, וככזה הסיכון של הקרח על עצמו היה רב. בקרקוב ארגן את המסתור של החבורה בבניין הנטוש של תלמוד תורה ברחוב אסתר, כך כותב פראגר, עוד טרם העברה לגטו, גורשו כ-40,000 מיהודי קרקוב, וגם החבורה התפזרה ליישובים בסביבת קרקוב. גפן נדד בין החבורות וכנראה שבשלב מסוים נתפס. החבורות הגוראיות המשיכו כל עוד ניתן היה. חלקן נתפסו, חלקן גבו ברעב. שתי החבורות שהחזיקו מעמד הזמן הרב ביותר, הייתה חבורה בוורשה אל תוך המרד. זה צילום מאוד ידוע של יורגן שטרוק, שרואים את החבר'ה בלי הכיפות עם הסקנים, והחבורה בקרקוב שנתפסה. האם היו חבורות כאלה, גם לחסידיות אחרות? מה ניתן לומר על המסגרת התומכת של החבורות הללו? אין מצד הקהילה ואין מצד המשפחות. שאלת השאלות, האם זאת מחתרת? מה בינה לבין מחתרות אחרות? סיכום. כאמור, אני רק מרפרפת את הסיפור הגדול והחשוב הוא הזה, אני לא מומחית, המומחית כאמור זה רבנית אסתר פרבשטיין, אבל מה שחשוב והכרחי זה העברת הערכים מדור לדור. הפרטים והעובדות זה משני, למען הערכים נעגל כל פינה. כל הסיפור הזה לטעמי, אפשר כמובן להתווכח איתי, זורק זרקור אל התנהגות החברה החרדית בימי קורונה. הכרחי לפתוח את מוסדות החינוך, הכרחי להאסף ללוויות, חתונות ובריתות, הכרחי להאסף לטישים אצל הרב, הכרחי להתפלל, הכרחי לקיים את המצוות, לחגוג את החגים. הערכים שאנחנו מעבירים מדור לדור, הם העיקר והם סלע קיומנו. תודה רבה. אנחנו נזיז את המחשב קצת, והנה אנחנו פה. אז קודם כל תודה רבה להדיה. קודם כל שפו, זו התנסות ראשונה של הדיה מול הזום, פעם ראשונה בחיים, אז צלחת את זה מאוד מאוד יפה. תודה. לא דבר כל כך פשוט. למי שלא רגיל, אנחנו רבים איתנו כבר עוסקים בזה הרבה זמן. ואם יש הערות או שאלות, עדיין אגב בדברים שרבים מאלה שפה מכירים מזווית אחרת או לא מכירים בכלל, ואם יש למישהו שאלה או הערה או תוספת, אז הפעלתי שוב את האפשרות להפסיק את ההשתקה ולשאול את הדיה כל שאלה שאתם רוצים לשאול. אז אני מפנה אתכם לאפשרות לשאול שאלות או להעיר הערות. רון, כן, היי יואל.
מול, אני כן מקבל את המילה מחתרת, ומול כל הדבר הזה, האם במסגרת העדויות, האם נמצאו בגנזך עדויות והתייחסויות, מול האירואיקה הזו לנטישתו, עזיבתו, בריחתו, יציאתו, אני כבר לא יודע איך לגדר אותו. חזק וברור, יש לך קול טוב, ואנחנו בקושי שומעים אותך. אוקיי, אני שואל, האם יש בגנזך קידוש השם, האם עלה תוך כדי המחקר הזה, משהו לגבי האדמור מגור, הרב מגור, שעזב את חסידיו שם. זאת אומרת, מול האירואיקה הזו של מחתרת שמתקיימת, בכל מיני מקומות, יש את האיפכא מסתברא, לטעמי האישי. והאם יש משהו שמתייחס לנושא הזה גם כן? בחסידות גור עצמה. את חסידות בלז אני יודע מה קרה שם. אני לא יודעת להגיד לך אם יש או אין, אני לא יודעת, לא נתקלתי. אני ישבתי על עדויות שפראגר גבה בעיקר, קיבלתי קרטונים כאלה גדולים וישבתי לקרוא את העדויות. העדויות כתובות בכתב יד קשה מאוד, לא כולן פוענחו, וזה אמרו לי האנשים בגנזך. יש כאלה שלא הצליחו לפנח אותם, כי פראגר דיבר עם האנשים ותוך כדי כתב. כתב היד שלו מאוד קשה לקריאה. הוא כמובן מצדיק את הסיפור הזה, אבל אני לא יודעת להגיד לך. הגנזך זה אוצרות אינסופיים, חלק מהארכיון לא פוענח עד היום, אבל הם עובדים על זה כל הזמן, חלק הם מעלים ל... הישיבה שלי בגנזך הייתה מאוד מעניינת לי, כי אני לא מכירה את הסיפור הזה, אני לא מכירה את החברה הזאת. בעצם הישיבה שמה והדיבור, הם קיבלו אותי תמיד במאור פנים, כל דבר באמת הוציאו בשמחה ובמאור פנים. אני לא יודעת להגיד לך לגבי הרבי, זה באמת דבר שאני לא יודעת אותו. האם אבל נשאר איזה מנהיג? אני אשמח. האם נשאר איזה מנהיג? אני אשמח להגיב גם אחר כך, תודה. האם נשאר איזה מנהיג? במקום הרב הזה, האם הרב ישיר איזה מנהיג אחריו לעדה? אני לא, אתם שואלים אותי שאלות שאני לא יודעת לענות עליהן. אני באמת לא יודעת. שוב, אוקיי. המומחית, שוב. בואו ניתן רגע למלי. בבקשה. מלי? אוקיי, היי, נעים מאוד. מלי אייזנברג. אני כתבתי דוקטורט על משה פראגר, והספר על משה פראגר, ספר יוצא בהוצאת יד ושם, בעוד, במכון בן גוריון, בעוד חודש. אז ככה, מהבחינה הזאת, יש עוד הרבה מחקר, וככה, הדברים שהצפת מאוד מאוד מעניינים, ואתם יכולים למצוא במחקר גם כן, במחקר שלי עוד, עוד דברים מן הסתם. חשוב להגיד שגם פרופסור חווי דרייפוס חוקרת כבר כמה שנים את הנושא של המחתרת החסידית, וגם מוציאה עכשיו כמה מחקרים בנושא הזה. לגבי ספציפית השאלה ששאלת, שפראגר נמנה על מה שהוא מגדיר שיירת ההצלה של האדמור מגור, חשוב להגיד, הם יוצאים בשלב מאוד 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 מוקדם עדיין, מתוך איזושהי תקווה, א', שחייו של הרבה בסכנה, ושהוא, פראגר לפחות, שהוא יזכה לחזור ולדוגמה להציל את בני משפחתו, כי פראגר מגיע לבד, אשתו וביתו נרצחו, כלומר, וכל משפחתו. הם יוצאים כאמור בשלב מוקדם. מה זה שלב מוקדם, אם את יכולה לדייק יותר בנושא הזה? 1940. כן. הם עוזבים ב-1940. אוקיי, הוא ער, פראגר בעצם ער רק אם תרצו, זאת אומרת, לשלבים המאוד מאוד ראשונים של המלחמה, והם... הוא נמנע שיירת ההצלה. חשוב להגיד שפראגר, חוץ מהמחתרת החסידית, נחשב לאחד מחוקרי, אחד מההיסטוריונים הראשונים בנושא השואה. בתחילה הוא עסק לחלוטין במה שאנחנו קוראים, אם תרצו, היסטוריה כללית בנושא השואה. הוא ניסה, היה מין החוקר הראשון שניסה לספר סיפור מקיף וכולל על השואה, הוא מפרסם ספר כבר ב-44. הוא עובר לנושא של המחתרת החסידית רק בשנות ה-50. וזה סיפור גדול בפני עצמו. זהו, זה ככה קצת על קצה המזלג, אבל תודה לך ככה על ההצצה על הדברים, עבור באמת הרבה אנשים שלא מכירים את זה. זהו, בינתיים. יופי, מלי, תודה רבה. איך קוראים לספר שאת מוציאה? הספר יקרא בתוך מערבולת ימים, שזה ציטטה של פראגר, משה פראגר, היסטוריון חרדי.
היסטוריון חרדי על השואה, או היסטוריון שואה חרדי, אני כבר לא זוכרת. זה עוד לא סגור סופית, אבל זה ממש עכשיו בשלב העימוד, הקריאה האחרונה שלי בעזרת השם לפני הפרויקט. נהדר, מלי, תודה רבה על ההערות והתוספות. בבקשה. תודה. בבקשה. רון, זאת מילכה, גם אני רוצה להגיד איזשהו מילה. כן, מילכה, אהלן. אני חושבת שהתפיסה שלנו כחילונים, אנחנו לא מבינים עד לעומק את החשיבות של הרב. כי כשהוא יישאר בחיים, יהיה המשך לתוך, לחיים היהודיים. והקהילה לכם כל כך חשוב לה לשמור את הרב. ואני כרגע יוצאת בכלל מהסיפור של נכון, כמו שאמרה מלי, 1940, עוד לא מבינים לאן זה מתקדם. אי אפשר היה להבין. אבל הרב, אנחנו יודעים שהרב נרדף, חיפשו את הרבנים, אנחנו מכירים אפילו את הפינה ליד רחוב, מעבר לרחוב פרצקה, בוורשה, ששם הכביעו את הרב, ושמירת חייו של הרב, המשמעות היא שמירת החיים היהודיים גם הלאה. ולכן התפיסה, מה יגידו, אנשי גור, כן הצילו אותו, לא הצילו אותו, הצילו רק אותו ולא אחרים, הוא לא קרא לאף אחד, זה רחוק מאוד מהסיפור שקודם מוזכר, הוא לא קרא לאף אחד לשבת בבית ולא לעשות שום דבר, אבל השמירה עליו הייתה מאוד מהותית להמשך היהדות, וצריכים לראות את זה לדעתי מנקודת המבט הזאת ולא מנקודת המבט החילונית. תודה רבה מילכה, אחד הדברים המעניינים זה שכל אחד רואה מנקודת מבט שונה, והמפגש הזה מאפשר הסתכלויות שונות, ותודה רבה לך, אני חושב שזה מאוד מעניין. עוד הערות או שאלות? קודם מישהי רצתה לשאול משהו, אבל לא הספיקה ולא הספקתי לראות מי זאת. אוקיי, אז אם אין הערות, אנחנו ניפרד כידידים. אני חושב שהקתדרה הזאת מאפשרת לנו לראות דברים מהרבה מאוד כיוונים מעניינים ושונים, על ידי אנשים מעניינים ושונים, כל אחד מנקודת המבט שלו. ואז תודה רבה להדיה על השיעור המאלף והמעניין והתורם. תודה רבה לכם על ההשתתפות וההערות והלמידה. ואנחנו נתראה בשבוע הבא, ביום רביעי הבא, אותו מקום, אותה שעה, כתובת אחרת. אז תודה ולהתראות, ושיהיה לנו סוף שבוע נהדר. להתראות, תודה. תודה רבה.